עכשיו הגינה. פשוט נתחיל ללכת אל תוך הגינה. מדובר באורך של כ-100 מטר. פה יש איזה מטבח חוץ שיש בו כיור, עוד תנור עצים, שולחן. פה יש שולחן חמוד עם עץ תפוח מעליו. שם יש איזה מחסן, נראה אותו אחר כך. ונמשיך אל תוך החצר. מלא עצים, אני לא ממש יודע איזה סוג כל דבר בשלב זה. פה זה הגדר של השטח השכן. זה ממשיך כמובן גם למטה, אבל כרגע אני הולך בקו ישר לאורך הנה זה השכנים, שאני לא יודע מי גר פה בדיוק, אולי אני עוד יקיע. שטח ממשיך שם בסוף רואים איזה שער של הצד האחורי. הנה, זה חממה של השכנים שנראה מסודר ויפה. יש להם גם טרקטור. ופה הגענו כמעט לשער האחורי. בעיקרון יש גם שביל שמוביל, אפשר להיכנס גם ממנו, אבל הוא לא מתוחזק כל כך. זהו, עכשיו נרד לרוחב השטח. ופה זה הקצה של השטח, יש פה איזה גדר. יש פה ירידה כזאת חזקה, זה מסמן שזה הסוף. זה ממשיך שם לתוך היער. עכשיו אני הולך פה כאילו הצד הנמוך של החצר. יש פה המון עצים של ארמונים, כמות אינסופית. העונה בדיוק עברה, אבל בעונה יהיה פה מלא ארמונים. כאן יש איזה משהו שגידלו בו תרנגולות מן הסתם, או משהו כזה, כלובים כאלה. ועכשיו נרד למפלס התחתון של החצר. פה השטח מתרחב, אז הוא ממשיך גם קצת לשם, למטה עוד. אוקיי. יש פה איזה מיטה ישנה, אני לא יודע מה זה. שיחקו פה כלייה למטרה. פה זה המחסן. וכאן השטח ממשיך עוד קצת. הנה, פה הגדר למטה. וכאן הגדר של החלק הקדמי, ששם למעלה הבית. מה זה? לא יודע אם זה פטריה או שזה העץ עצמו. מלא מטפסים על העצים. פה יש איזה עלייה כזאת חזרה על הבית.
כאן המחסן שיש איזה מנגל ענק פה ועוד מלא ג'אנק, כל מיני כלי עבודה. זה המחסן. עצים לאח. ואנחנו חוזרים מפה אל הבית. בקיצור, נראה לי זו ההליכה היומית שלי.